אנחנו בשוק פתחשים במקדש בקיוטו. ופה מוכרים כל מיני צרצרים. זה הכל מעץ. זה הכניסה למקדש, למקדש שינטו, שבו מתנהל פעם בחודש, ב-25 לחודש, שוק הפשפשים. רואים את הדובדבנים בתחילת הלבלוב. עוד שבוע פה הכל יפרח. מי שבא להתפלל, מושך בחבל ועושה רעש ואומר, היי אלוהים, תשים לב, אני פה, אני תשים לב לבקשות שלי. הזו היא קנתה את המזל שלה ולא מצאה חן בעיניה, אז היא קושרת אותו פה, ואז היא יוצאת עם זה קשה מהמקדש, כאילו שהמזל הזה לא היה קיים. היא מלטפת את הפרה ונוגעת בגוף אחר כך שכואב לה, ובעיקרון זה צריך לעזור. אז יש לו כאב ראש למשל. הנה הכאב גב. במותניים כואב לו. הוא מלטף את הפרה. עכשיו כואב לו במותניים. באמת, הוא הולך עכשיו ולטס אל השני גם. ברגליים. אוי אוי אוי, יש לו הרבה צרות לאיש הזה. בפנים. אוי, יש לו כאב ראש. כן, כן, חזק הכאב ראש. זהו.